מה קורה כשיוטיובר עובר את הגבול? מתיחה אחת ובום, הוא מוצא את עצמו בכלא הכי אכזרי בפיליפינים. אתם לא מוכנים למה שהולך לקרות פה. היום אני הולך לספר לכם את הסיפור המטורף על ויטלי, יוטיובר מוכר שעשה מתיחות בכל העולם, עד שהוא נתפס, נעצר ונכנס לגיהנום של ממש. ויטלי, שיש לו מיליוני צפיות ביוטיוב, הגיע לפיליפינים וצילם עוד סרטון פרובוקטיבי, אבל הפעם הוא הלך רחוק מדי. הוא התחזה לאיש ביטחון, הפחיד עוברי אורח, נגע באנשים בלי רשות, ובשלב מסוים אפילו ניסה לגנוב חפצים מחנויות. מה שהוא לא ציפה זה שהמשטרה תופיע, והוא נעצר בשדה תעופה רגע לפני שהוא עזב את הארץ. הוא הואשם בהטרדה, בהתחזות ובפשעי סייבר, לא פחות, ומאותו רגע חייו נהפכו לסיוט. הוא עבר לבית כלא בפיליפינים, מקום בלי מיזוג, עם חום מטורף, שירותים פתוחים, תנאים עלובים ולחץ פסיכולוגי יומיומי. כל זה בגלל סרטון אחד, מתיחה אחת. בעצם לא מתיחה אחת, אבל מתיחה אחת יותר מדי הוא עשה. ולמרות שהוא טוען שזה היה בידור, הרשויות לא קנו את זה. זה סיפור שמראה עד כמה יוטיוב יכול להפוך מחופש לכלוב. אל תיתנו ללייקים לעבר אתכם. לפעמים מתיחה אחת עלולה לגמור לכם את החיים.